אנשים, הכל זה צ'ופר, אני מיכל, היום אני עושה לכם סרטון של מה בתיבת הדואר שלי. אז בואו נתחיל. אז אתר גילטי הביא לי לסקירה שני ספקנים מחברת אופרה, שזה בעצם שיתוף פעולה יחד עם יוטיובר ובלוגר שאני לא יודעת אם אתם מכירים אותו, קוראים לו מאני מואה או MUA, אני לא יודעת אם אני אומרת את זה נכון. אז הגוון הראשון שפשוט התאהבתי בו, אין מה לומר, הוא ממש ממש דומה לגוון של השפתון של אשלי, Girl Abroad. כן, כמו שאתם רואים, זה נראה צבעים מאוד דומים, אבל הוא קצת יותר כהה, בולט יותר, הוא נראה ממש טבעי על השפתיים שלי. אין מה לומר, השפתון הכי אהוב עליי מאופרה. ואם תשימו לב, השפתון של אשלי נראה יותר קטן מהשפתון של מאני, שזה בעצם כאילו גם בכמות וגם בעיצוב זה יותר מבריק. שמתי לב לזה, פשוט מגניב. אולי בגלל שהשפתון של אשלי זה limited edition, שזה אומר שבקרוב לא ימכרו יותר את השפתונים האלה, ממש נשארו בין האחרונים, ואני עושה לכם הגרלה ומגרילה לכם את אחד מהשפתונים שלה. אז אם אתם רוצים לזכות בשפתון הזה, כל מה שאתם צריכים לעשות רשום בקופסת המידע למטה, יהיה את כל החוקים. אז בואו נחזור בחזרה לגוון המהמם הזה. הנה הגוון, כמו שאתם רואים. כל השפתונים של אופרה הם מאוד פיגמנטיים, עמידים מאוד, מתייבשים על השפתיים, אבל לא מייבשים אותם. והחמודי הזה הוא בגוון charmed. והשפתון השני שקיבלתי, שאותו האמת פחות אהבתי, הוא נראה לשפתיים שלי כמו קונסילר, הוא מאוד בהיר, כאילו אין לי שפתיים, ככה זה נראה. קוראים לו אריס? כן, נראה לי אני אומרת את זה נכון. והוא בגוון ורוד, ניודי, בייבי כזה. הנה הסוואט שלו, הלמטה, כמו שאתם רואים. לי ספציפית זה לא יתאים. אני חושבת שאולי לקהות אור יותר זה יתאים, או שלא, או שזה יתאים יותר לבהירות ממני. צריך למרוח כמה שכבות כדי שזה ייראה לגמרי צבע אטום ומלא. זאת אומרת, הוא לא כזה פיגמנטי כמו שאר השפתונים של אופרה. צריך ממש לבנות אותו. אוקיי, והדבר הבא שקיבלתי זה ממייבלין ניו יורק. כן, אז קיבלתי את הדרים סאן, שכן, רואים ברונזר וסומק ביחד, ככה שילבו בין שני העולמות. העיצוב מאוד יפה, אממה, אני לקחתי את החום היותר כהה, יש בהיר וכהה, זה אמור להיות כהה. הוא לא כזה פיגמנטי, זה כן מטשטש, אבל פשוט בקושי רואים את זה, וזה נראה לי חיסרון מאוד גדול, כי יכול להיות שזה טוב כי זה נראה ככה טבעי, מצד שני אני צריכה לקחת מלא חומר כדי שיראו את זה. המוצר הבא שקיבלתי ממייבלין זה המוס שלהם שקוראים לו Dream Matte. זה עם SPF 15, והגוון שלי זה 40 FAWN, אם זה מעניין מישהו, שזה לא בהיר בדיוק אבל לא כהה בדיוק. מה שכן, עליי זה נראה בהיר, זה מאוד נעים, כאילו זה ממש מרגיש כמו מוס, וזה נמרח ממש בקלות, אבל זה קצת יבש. זאת אומרת שאני חושבת שזה לא מתאים לאור שמנוני, וזה נראה די קייקי, עוגתי כזה, רואים ששמתי מייקאפ, וזה בקיצור לא נראה טוב, וזה לא כזה עמיד, כאילו אחרי כמה זמן רואים את ה... זה נכנס לקמטים, לכפלים, ורואים שיש לך מייקאפ. מה שכן, הכיסוי של זה טוב, אבל סך הכל המייקאפ הזה לא אהבתי. והדבר הבא שיש לי פה זה מוואן אייטם. הזמנתי מהם בעצם את התיק המהמם הזה, שממש אהבתי אותו, הוא נראה כזה מאוד קלאסי. הוא גם נראה די איכותי, ככה הוא גם מרגיש. יש לו שני רצועות כמו תיק בית ספר כזה, וכן, פה פותחים, יש ריצ'ראץ' מבפנים. התיק השני שנראה יותר זול ופחות איכותי, בייחוד הרצועה שלו, שמרגישה לי כמו בד, והתיק עצמו הוא מבד, אבל חשבתי שהתיק הזה יכול להיות מגניב לשים בו רק ארנק ופלאפון. הנה, יש פה שני תאים, אחד לארנק ואחד לפלאפון, למקרים שאני לא צריכה יותר מדי דברים. והזמנתי גם את הלק הזה שלהם, שהוא די זול, הוא לא כזה איכותי, הצבע לא פיגמנטי, צריך לשים כמה שכבות, לא אהבתי גם את הצבע על הציפורניים. הוא של קליק וקוראים לו Dead Sea, וכן, הוא בצבע ורוד לבן בעיר כזה, לא אהבתי. והוא במספר 56.
אוקיי, אז מקווה שיהיה לכם יום נפלא, תשתתפו בהגרלה לכבוד ה-16,000 רשומים, ואוהבת אתכם המון. ביי!